אני רוצה ללמוד מפרשת מקץ. זה ממש מחשבה ארוכה, כי מקץ יוצא חנוכה, אף פעם לא, אין שיעורים. אז בגלל זה, מלך הספרים? אז מה, איך אתה זה? הגנה עבור. רואה, אין ספרים, אבל אין לך ספרים, לא? מה, כל השיעורים אתם יושבים ככה? טוב. טוב, ושלוש תורות קצרות. הדגש יהיה על השלישית. אני מזכיר, תגידו לי בשעה ועשרים, בסדר? הראשונה, הכל בחלק א'. הראשונה שתקשר אותנו לענייני הפרשה, נתחיל מה שקשור גם לפרשה שלנו, לא לפי הסדר, זה דיבור מתחיל, תשמע חלום לפתור אותו. ככה באמצע הפרשה. פרעה אומר ליוסף, אחרי שהוא מזמן אותו, ואני שמעתי עליך לאמור, תשמע חלום לפתור אותו. היינו, כי כל ענייני עולם הזה, הם כחלום, צריך פתרון. כמו שיפתור לו אדם, כן יקום אצלו. והאדם המבין בכל, הכל הוא רק מהשם יתברך ורק ממוצא פיו, יחיה או יחיה הכל. זה אותו אדם מבין טעם בכל דבר ומגיע לחיים אמיתיים. כמו לחם. העיקר המחיה הנמצא בו הוא המוצא פי השם. מי שאוכל פשוט כבהמה אינו משיג מהלחם רק חיי עולם הזה. והמבין כי מוצא פי השם הוא המחיה, זה ישיג חיי עולם. כי לחם הוא אותיות חלום. היינו שצריך פתרון. וכן הוא כל הנאות. כל ההנאות והטובות שבעולם נמשלים ללחם. כן, השורש של המילה לחם, של המילה חלום, הוא אותם אותיות, רק בסיכול, חת למד מם, למד חת מם. ופרעה מבקש מיוסף לפתור את החלום מפני שהוא משער או חושב וכו', ובאמת כל מה שיוסף עושה מצדיק את זה, שהחלום צריך פתרון, כלומר שכתוב בו משהו, שנאמר בו משהו, ושצריך לפתור את החלום כמו שדיברנו בשבוע שעבר. וכמו שיוסף אומר, ועל לשנות החלום אל פרעה פעמיים, כי נכון הדבר מי מהאלוהים, ממהר האלוהים לעשותו, וכן בדיבורים שונים האלוהים יענה את שלום פרעה. כלומר שיוסף מבין שבאמת החלום אומר לפרעה משהו, כתוב בו משהו, נאמר בו משהו משמעותי. ואומר האיש ביצר, כל ענייני עולם הזה הם כחלום הצריך פתרון, זה לא רק חלומות, אלא כל ענייני העולם הזה הם כמו חלום, שהם לא מובנים כשלעצמם, או שכשלעצמם הם רק איזו חוויה, או סדר אירועים אקראי, שרירותיות כזאת, קורא זה וקורא זה וקורא זה וכו'. אבל באמת יש בהם תוכן, יש בהם משמעות, יש בהם דיבור אלוקי. וכתוב בספר דברים שהקדוש ברוך הוא סיבב את עם ישראל 40 שנה במדבר ונתן להם את המן, למען ענותך, לנסותך, להטיבך באחריתך וכו' וכו'. ואז כתוב כך, למען הודיעך, כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. זאת אומרת, לפרש האיש ביצר, לא שמוצא פי השם זה משהו אחר מהלחם, אלא שהלחם גופה הוא מוצא פי השם. לא שאדם לא חי על הלחם, אלא דברים אחרים. להלחם שיש לנו הוא מוצא פי השם. אפשר לראות את זה, אפשר לא לראות את זה. אבל באמת הלחם הוא מוצא פי השם. מאיפה אנחנו יודעים? זה מאמן.
נכון? שהרי המן הוא ממש, כן, לחם מן השמיים, כן? לחם של השם, כתוב לחם אבירים, לחם שנתן הקדוש ברוך הוא, והמן ניתן כדי שנדע תמיד שגם כשהלחם צומח מן הארץ, כמו ששאל אותי אחד הבנים, כן, במשישי, למה אומרים, המוציא לחם מן הארץ, הלחם לא יוצא מן הארץ, נכון? מהארץ יוצאים דברים אחרים, אנחנו עושים את הלחם, אדרבה. דווקא בגלל זה חז"ל ניסחו את נוסח הברכה המשונה הזה, כאילו, לומר, אתה מסתכל על הלחם, מה זה קשור לארץ? הוציא לחם מן הארץ, באמת גם הלחם יוצא מן הארץ, והארץ הרי בריאת השם. כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם, כמו שהמן הוא מוצא פי השם, אז כך גם הלחם הוא מוצא פי השם. וכמו שהלחם הוא מוצא פי השם, כל ההנאות של העולם הזה, כמו שאומר, כל ההנאות שבה, והטובות שבעולם נמשלים ללחם. נמצא שבעצם החלום והלחם אחד הם, לכן הסיכול אותיות רק בשתי הופעות. החלום זה הופעה נפשית פנימית, והלחם זה מה שאנחנו מקבלים במציאות. גם את החלומות, כלומר, את ההופעות הנפשיות הפנימיות שלנו, וגם את הטובות הגשמיות, את הדברים שקורים לנו בעולם הזה, אנחנו צריכים ללמוד לקרוא, לפתור אותם. כן? כאילו, החיים הם כמו איזה חידה, כמו איזה משהו לא ברור, כאילו איזה תרשים לא ברור, משהו כזה שמבקשים פתרון. גם החלומות שלנו, כלומר, החוויות הפנימיות שלנו, וגם הדברים שקורים לנו, הנאות והטובות שאנחנו מקבלים בעולם. וכפי שהוא אומר, כפי שגם זה הוזכר בשבוע שעבר, בדיבור בבוקר, כפי שהוא אומר, וכמו שיפתור לו האדם, כן יקום אצלו. שזה, כפי שחז"ל אומרים, זה כנראה הוא מתכוון, כל החלומות הולכים אחר הפה. כלומר, שבאופן שבו אדם פותר, אז זה גם מה שקורה. עכשיו, לא חייבים ללכת עם המחשבה הקיצונית, שזה רק עניין פסיכולוגי, בבחינת המנגנון שהפסיכולוג נראה עליו, שנבואה מגשימה את עצמה. כלומר, אם אתה מנבא משהו, חושב שזה מה שעתיד לקרות, אומר שזה מה שיקרה וכו', אז בסוף זה קורה לא כי זה היה אמור לקרות, אלא כי כל הכוחות בעולם מתנהלים כדי שזה יקרה בלי משים. אדם מכוון את עצמו לשם, בדברים נעים, אולי בסוף זה קורה. כן? כלומר, כשמצפים למשהו מאוד מאוד, בלי לשים לב, גם פועלים באופן נסתר, כאילו, כדי שהוא יקרה, לא מונעים את התרחשותו וכו'. כן? זה המנגנון של נבואה המגשימה את עצמה. אז לא רק זה. כיוון שנבואה המגשימה את עצמה, זה... זה יסוד פסיכולוגי, כלומר, זה האופן שבו יש השפעה על המחשבות שלנו, על מה שקורה בעולם, אבל הוא לא אומר משהו על המציאות, הוא לא אומר משהו על מה שקורה, כן? זאת נקודה, סליחה, אני לוקח משלים זרים, אבל זאת נקודה שגם עליה עמדה בעומק הגברת רולינג, אתם זוכרים, בכדור הבדולח, נכון? נקודה... נכון? זוכרים את הדבר הזה? זה יפה מאוד שם. כן? לא זוכרים את זה? למי שלא קרא, לא יודע מספר. מי שלא קרא, אחרי שתסיים שעה, אז תקרא, אחרי פוטר. אחרי, אבל תקרא. לא, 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 בסדר, בסדר. לא, אם כילד קראת, בסדר, אבל הוא כבר לא זכן, מה לעשות? אתה היית הילד, אתה פטור משס, קראת הארי פוטר, אחר כך עברת לשס. הוא כבר חייב בשס, מה לעשות? יגמור קודם אחר כך, יקרא הארי פוטר. אני הגעתי למתי, באיזה גיל? 45, אז זה בסדר, אז אחרי, תמיד, כי זה לא בסדר, כאילו, לא. זה בדיוק היה בחנוכה, קראתי את זה בחנוכה לפני, מה זה, כמה שנים זה? חמש? לא. שלמדנו שבת פעם שעברה. שש שנים, בדיוק, שש. שש שנים, היו שיעורים כלליים, נכנסו לי בשיעורים כלליים. אתם זוכרים את זה? אתם זוכרים כאילו שהם מחפשים את הנבואה, הנבואה בסוף. כן, הוא מה שאומרת, כל החלומות, הנבואות הולכות אחר הפה, כאילו, נכון, זה ממש כאילו אותו דבר בדיוק, כאילו, היסוד הזה. אז זה, אבל זה יסוד פסיכולוגי, הוא יסוד אמיתי, כן? אבל זאת אומרת, אפשר לומר עליו שהוא, כמו שהוזכר בגמרא שם, שהבאי ורב היה נותנים כאילו, אחד שילם כסף, אחד לא שילם כסף, הוא אמר בסוף ברכות, זה שילם כסף, אז הנבואות היו טובות, זה פסיכולוגי ואפילו מניפולטיבי, כלומר, כן? משפיעים על זה באופן מניפולטיבי, זה באמת יורד לגמרי לאזור של המציאות. אבל באופן יותר מורכב, זה באמת, זה מעגל קסמים, מעגל סימביוטי, שבו
הנבואה או החלום משפיע על מה שאדם חושב, והאדם בעצמו פותר את החלום, ואז הוא משפיע על מה שקורה וחוזר חלילה. זאת אומרת, זה לא שהחלום הוא ניטרלי לחלוטין, זה בכלל לא משנה מה שיקרה. כלומר, אם הפתרון של החלום יהיה פתרון שאדם לא יאמין בו, אז הוא לא יעשה שום דבר. כלומר, זה לא שזה מה שאני אגיד, זה מה שיקרה. כלומר, החלום מחולל, או הנבואה מחוללת מחשבות, רגשות, דימויים, רצונות, כן וכו'. ואז כשאדם פותר אותם באמת, אז זה מה שקורה. זאת אומרת, אם אני אפתור פתרון שקרי, או פתרון שהוא רק לצורך, לא יודע, שמישהו יהיה מרוצה מזה וכו', זה לא עושה שום דבר. אין לזה יכולת, זאת אומרת, זה לא פלצבו, כאילו, כמו בתרופות. זאת אומרת, זה, הכוח של זה, זה שזה באמת מתיישב על, על הנפש, כאילו, זה הופך להיות איזה כוח נפשי. מה זה? לא, זה אומר, מה שאני אומר עכשיו זה פסיכולוגי, אבל הפסיכולוגי הוא לא מניפולטיבי, זה לא מה שאני רוצה. זאת אומרת, זה באמת האופן שבו החלום קורן לך, או משפיע עליך, כן, או פועל בתוכך. אם אתה תעשה את זה מבחוץ, זה לא יעשה כלום, כאילו, זה שמשמעות, כאילו, זה לא ש... אז הרי נאמר כאן שהחלומות הולכים אחר הפה, כלומר שזה מה שיקרה, אבל זה מה שקורה אם הפתרון הוא אמיתי, הוא אותנטי. כלומר, אתה מרגיש אותו, עכשיו, נכון? לפעמים יכולים להיות פתרונות שונים, זאת אומרת, אפשר למשוך למקומות שונים, בסדר, אבל אדם צריך להאמין בפתרון כדי שהפתרון יעבוד. אותו מובן, נבואה שמגשימה את עצמה, מגשימה את עצמה, רק אם מאמינים בה. כן, אם לא מאמינים בה, היא לא מגשימה את עצמה. כן? זאת אומרת, הכוח שלה לפעול זה שאנשים מחזיקים בה ברצינות. אבל פה נאמר יותר מזה. זאת אומרת, זה לא ש... אומר, כל החלומות... כלומר, זה תלוי בפתרון, אבל זה לא שזה כאילו פתוח לחלוטין. כל האפשרויות פתוחות. אלא יש פה גרעין של אמת. תראו, זה כמובן קשור למה שהוא מפרש. הוא ממש כתוב בפרשת מקץ שחור על גבי לבן. זאת אומרת, זה באמת מה שהתורה אומרת שם. הרי פרעה מבקש מכל החרטומים שלו לפתור את החלומות. ואחרי כל חרטום שבא עם איזה פתרון, אתם זוכרים שהם שבע נשים, שבע מלחמות, שבעה ימים, שבעה, כמו שהשיר הזה, נו. שבעה ימים, כן. אז שבעה זה וכולי. כל אחד שפותר אומר גורנישט, ממשיך, גורנישט, שום דבר. לא מרוצה מפתרונות, כאילו, לא. למרות שבסדר, אמרו מה שאמרו, נו. ואז יוסף, הוא מתלהב יותר הפתרון. עכשיו, כשקוראים את הפתרון של יוסף, ברור שזה זה, זה פתרון שהוא כאילו מכוון ליצור משהו. יוסף לא מסתפק בלהגיד לפרות, תשמע, שנים טובות, שנים רעות, יראה וכו'. אלא הוא נבל לשנות החלום את פרו פעמיים, כי נכון הדבר עם האלוהים, הוא ממהר אלוהים לעשותו, ואתה ירא פרו איש נבון וחכם, וישיתהו לרצמם וכו', ואז ולא יוודע הסבה בארץ וכו', ואז קיפצו את כל אוכל השנים, הטובות האלה וכו', ושמרו. והיה אוכל להם, לשבע שני הרעב, אשר תהיינה בארץ מצרים, וכו'. ולא תקווה ארץ ברעב, משהו כזה. כן? אז יוסף לא מסתפק בלהגיד לפרעה, זה מה שראית. אלא הוא אומר לו, מה שיקרה, תלוי באופן שבו תתייחס לחלום. אז הוא אומר לו, זה מפורש. זה שאומר לו, תצא, תיקח את זה, זה שהוא פתאום מפסיק להיות פותר חלומות, ומתחיל להיות יועץ. אלא הוא אומר לו, אתה צריך לפרש את החלום. אם תפרש את החלום באופן דטרמיניסטי כזה שלך מה לעשות, אתה מרים ידיים, שבע שנים, סבא, אחר כך רעב, אבוד, כאילו, זהו. ואז לא רואים את הפרות השמנות, לא רואים את השיבולים השמנות. אז זה מה שיהיה. אבל אם אתה תפרש את החלום באופן ששנות הסבא נתנו לך מצבור אדיר של מזון, של שפע, של תבועה, שתוכל להשתמש בו אחר כך, אז זה מה שיקרה. תלוי בך. כן? וזה, אני אמרתי זה בחדש, בטח כמה פעמים שיעור הפשט, אבל זה יוסף בחוכמתו, שבגלל זה פרעה האמין לו. ברור לי, ב-100% שזה מה שפרעה, שהוא אמר, שיש פה חוכמת אלוקים, יש רוח אלוקים בו, זה בגלל שהוא באמת ראה כמה יוסף חכם, אבל הוא ראה כמה יוסף חכם, כי הוא הבין שיוסף מבין את הפרינציפ הזה בעצמו. למה? כי פרעה מספר ליוסף, הם אכלו את אלה והם אכלו את אלה, אז הוא אומר לו, כשהוא מספר על הפרות, ותבונה אל קרבנה, ולא נודע כי באו אל קרבנה, ומראיין רע כאשר בתחילה. נכון? אתם זוכרים את הפסוק הזה? שזה בעצם הפסוק המכריע. כלומר, השאלה, אם שנות הסבה תיוודנה בשנות הרעב, כלומר, אם יעזרו, תלויה בפסוק הזה. נכון? זה שהפרות הזאת אוכלות השמנות, זה אומר שאחרי הסבה יהיה רעב, והרעב יהיה כבד. אבל האם זה ישפיע או לא? זה תלוי בפסוק הזה. יוסף מקשיב לפסוק הזה, והוא אומר, משהו פה לא בסדר. משהו פה לא בסדר. ככה, אני רואה אותו, עומד, משהו פה לא בסדר.
כן, חושב, כאילו זה ה... ולמה? אז יש מה שיוסף יודע ויש מה שאנחנו יודעים, יש הבדל. מה שיוסף יודע, יוסף מקשיב היטב לחלומות. החלומות נורא דומים, נכון? שווים אחד לשני ממש, סיבולים ופרות, וזה בסדר. אבל מה הוא שומע? הוא שומע כשפרו מספר לו את החלום של השיבולים, הוא לא מספר לו את הפרט הזה. הוא לא אומר לו, כשתאכלנה השיבולים הרכות, שבע את השיבולים השמנות, המלאות, כן? הוא לא אומר לו, ותבונה אל קרבנה ולא נודע כי באו אל קרבנה, ומראיין רק אשר בתחילה. זאת אומרת לעצמו, זה הדמיון של פרו. כלומר, לא דמיון, דמיון לא במובן שזה, אלא אנחנו הרבה פעמים מתעוררים מחלום, ועם החלום כבר בא הפירוש. קרה לכם, כאילו אתה כבר רואה כאילו את ה, מה זה אומר לך, כן? מה אתה מרגיש? עכשיו, הפירוש או מה שאתה מרגיש הוא לא החלום, הוא אתה. הוא מי שאתה, זה מה שאתה מוריד לעולם. זה הכלי שלך, אדם קולט את החלום בתוך המערכת הנפשית שלו. עכשיו, אם אתה אדם עם תבנית אפילו רגשית מסוימת, פחדן או לא יודע, דתי, או כל מיני כן, תבניות נפשיות, אז אתה מקבל את זה בתוך התבנית הדתית שלך. וכן, תבנית פסיכולוגית וכולי, כל תבנית. יוסף מבין שפרו חוזר במדויק על שני חלומות שהיו לו, והוא לא חוזר על הפרט הזה, שהוא הפרט הקריטי. הוא יקבע מה יהיה. ואנחנו יודעים עוד יותר מה שיוסף לא ידע. זה מראה שיוסף חכם. כי אנחנו קראנו גם את החלומות בפעם הראשונה כמו שהתורה סיפרה אותם, לא כמו שיוסף סיפר אותם. וכשהתורה סיפרה אותם, היא לא סיפרה את זה. לא כתוב כשהתורה מספרת, ואם יקשת איפה הוא חולה, ואינם אל היור, ואינם אל היור, עולות שבע פרות, ועולות שבע פרות רכות, ותאכלנה פרות הרכות, עוד שבע פרות השמנות. זהו. ויקץ פרו והנה חלום, וישן והחלום שנית. לא כתוב, תבוא אל קרבנה ולא נדע, כי בוא אל קרבנה. זה פרו אומר. אז אנחנו בוודאי יודעים שהפרט הזה הוא פרט שבא מנפשו של פרו. ולכן, אם מישהו לא יפתור לפרו את האחרת, את החלום, אז מה יקרה? הוא יהיה, אין מה לעשות. יש רעב, הוא לא יעשה כלום, וזה מה שיהיה. זה באמת מה שיהיה, כן? אבל כשיוסף פותר לפרעו את החלום, וכשהוא יודע לחשוף את הפער בין מה שפרעו חלם לבין התבנית שלתוכה החלום נקלט, ואז הוא מפרש לו אותו אחרת, הוא אומר, לא חייב להיות. ואיפה אני קורא את זה בפתרון של, של יוסף? זה ברור. ואל ישנות החלום אל פרעו פעמיים, כי נכון, הדבר מאמא האלוהים, הוא אומר עליהם לעשותו. כלומר, מה שחלמת פעמיים, ודאי יקרה. ואתה ירא פרעה, זה הפסוק הסמוך. איש נבון וחכם וישיתהו על ארץ מצרים בשבע שני הסבה וקיבץ. אז אומר לו, מה שחלמת פעם יקרה, אין מה לעשות, תהיה סבה ויהיה רב. מה שחלמת פעם אחת לא חייב. תעמיד איש, תפעיל מערכת כלכלית משומנת וכו'. ואז יוודע הסבה, וזה מה שקרה. נכון? זאת אומרת, הפרשת מקץ היא ההוכחה בה"א הידיעה שהחלום הולך אחר הפה, אחרי הפתרון. ואם הפתרון היה הפתרון של פרעו בעצמו, והוא אמר גם את הפתרון של החלום שלו. אמר לו, בעצם הוא אמר אותו, כן? כולי. אז זה מה שהיה קורה, היה רעב. וזהו, זה לא היה כלום. ולכן פרעו מתרשם כל כך מיוסף, בגלל שהוא הבין את הנקודה הזאת. הוא חשף, כן, את הפער, ולכן הוא גם נותן לו לעשות את זה. הוא מבין שהוא יכול לעשות את זה. עכשיו, מה אני רואה בזה? זה לא שכל פתרון לחלום הוא אפשרי. זאת אומרת, יש פתרון שחסר משמעות, אבל בתוך המרחב שהחלום מציע, הפתרון יכול ללכת לטובה או לרעה, הוא יכול להיות פתרון כמו שאמרתי, תוך תבנית דתית או בתוך תבנית חילונית, יכול להיות דטרמיניסטי, הוא יכול להיות חירותי, יש הרבה אפשרויות. כן, זאת אומרת, התבנית הנפשית שלך קולטת את החלום. אבל כן, החלום הולך אחר הפה במובן הזה. עכשיו, מה שאיש ביצר אומר, הנפש שלנו, כן, הדימויים הנפשיים, החוויות שלנו, הם כולם חלומות שצריכים פתרון. אנחנו צריכים לקרוא אותם, וצריכים לקרוא אותם לא רק כי הם מספרים לנו מבחוץ משהו על החיים שלנו, אלא כי כשאנחנו קוראים אותם נכון וטוב, אז הם מכוונים את החיים שלנו. הם הופכים להיות הממשות של החיים שלנו. ואותו דבר הדברים שקוראים לנו, הטובות והנאות והלחם, שמר הלחם שמשפיע השם על האדם, הוא מוצא פי השם. השם מדבר איתנו דרך זה. ואז אם אנחנו קוראים את זה נכון וטוב, אם אדם יודע לקרוא איך השם מדבר איתו במציאות, ואיך נפשו מדברת איתו, כאילו, כן? אומרת לו, מגלה לו, כן, וכו'. אז הדברים קורים במציאות, וזה נכון, יש פה כוח הפתרון של האדם, כלומר, האמונה שלו בזה, הרצון שלו יקרה וכו', אבל הכוח הזה מבוסס על מה שקורה, זאת אומרת, זה לא יש מאין, זה לא רק מה שאני חושב, כן? זה לא ה... אלא זה מה שאני חושב מתוך מה שאני רואה, מתוך מה שאני רואה בעולמי הפנימי, מתוך מה שאני רואה בעולמי החיצוני. עכשיו, עוד נקודה אחת שנאמרת כאן, שכן, אם היינו שואלים את איש ביצר, נו, תן לנו מפתח, איך לקרוא נכון
את החלומות ואת הלחמים. כן, צריך לקרוא, עכשיו אנחנו מבינים. החלום צריך מקרא, והלחם צריך מקרא. כן, הלחם זה המציאות הגשמית, כן, מה שקורה בפועל. תן לנו מפתח, אז הוא נותן לנו. כן. כמה פשוט, ולא פשוט כמובן. כן, אומר, מה צריך אדם בשביל שאוכל לקרוא את החלומות שלו? אז אומר, והאדם המבין בכל, כי הכל הוא רק מהשם יתברך, ורק ממוצא פיו יחיה הכל. זה, האדם הזה מבין טעם בכל דבר, הוא מגיע לחיים אמיתיים, כמו לחם. כלומר, אומר, בסוף אין לי שום עצה לתת למישהו איך לקרוא נכון את החלומות ואת הלחמים, אלא זו שכשאדם חי באמונה עמוקה שהחלומות שלו והלחמים שלו הם אופן שבו הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, ואם הוא יקרא אותם נכון, אז זה יהיה חומר החיים שלו, חומר שמהם יבנה העתיד שלו, מה שיקרה לו, אז הוא ילמד לקרוא. עם זה אתה צריך לבוא. כלומר, השאלה היא לא אם יש לנו איזה מפת דרכים, או אם אנחנו קראנו את פשר החלומות לפרויד, או סלום שני ספרים אחרים, או אנחנו נביאים, או בעלי רוח הקודש, או לא יודע, או בעלי יכולת חיזון, זה לא השאלה. כלומר, לאדם ניתנה היכולת להקשיב לעצמו ולהקשיב למציאות שלו, אם הוא מאמין באמת ובתמים שהיא מדברת איתו, שהנפש שלו מדברת איתו, שהמציאות שלו מדברת איתו, כלומר שהקדוש ברוך הוא מדבר דרכם. ואז לאט לאט הוא לומד להקשיב ולקרוא את החלומות והלחמים שלו. זה לימוד עצמי, אתה מלמד את עצמך, לא, אין לי דרך ללמד אותך. כן? זאת אומרת, זה דבר המשיק, כמו שאומר, אומר את זה לכל אדם. כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. כשאתה מקבל משהו, ונגיד מה הוא בעצם אומר? הוא אומר, אם פתאום קיבלת איזה תקציב, פתאום, לא יודע, נפתחה בפניך איזו הזדמנות, בא לך איזה שפע, אז הוא אומר לך משהו. אז הוא אומר משהו, תלמד לקרוא את זה. טוב, זה קרה, בסדר, כן. נולד לך משהו בחיים, זה אומר לך משהו, יש פה איזה דיבור. הקדוש ברוך הוא מדבר איתך. אין, עכשיו, נכון, בהרחבה, הרי בפסוק זה נאמר בעצם על כל דבר שאדם אוכל, כן? על כל מוצא פי השם יחיה אדם, אנחנו מברכים. ברכות הנהנים, ברכות זה, כן, לקבל את כל מה שניתן לנו מעת השם. אבל לוודאי, כשאנחנו נאכל עוד תכף את, לא יודע, הסנדוויץ' או השקשוק, מה יש ביום ראשון? שקשוק היה שבוע שבוע, של ארוחת ערב. לא יודע אם אנחנו נראה בזה דיבור אלוקי. שקשוק, אני לא יודע אם עד כדי כך. אז כמובן שיש מדרגות בזה, כן? ככה סתם, אדם מודה לקדוש ברוך הוא שנותן לו, כן, הוא לא... אבל אני בעיקר אני חושב שהדברים מתייחסים לזה שלרגישות ולפתיחת הלב שלנו, כן, לדברים מיוחדים שקורים לנו, שאנחנו מקבלים פתאום, אז חשבתי, איזה שפע, איזה הזמנה, איזה דלת שנפתחת, איזה הזדמנות שיש לאדם, כל מיני דברים כאלה שקורים לנו מדי פעם. בסדר, קיבלתי, קראתי, זה הזמנה, מישהו הציע לי משהו, קרה משהו טוב. תקשיב. למוצא פי השם שמדבר איתך דרך המציאות, מה שקורה לך, ואתה צריך לקרוא את זה. אתה תתת איזה פשר, כן? לפתור, פשר, פתרון, זה אותו דבר, זה ארמית ועברית. כן, לתת פשר לחלומות, לפתור את החלומות. בעצם יוסף עושה מה שכל אדם צריך לעשות, וגם זה דיברנו פעם, שהרי בעצם יוסף, כשהוא פתר את החלומות של פרעה, עשה משהו יותר חשוב של לפתור את החלומות של פרעה, זה לפתור את החלומות שלו עצמו. נכון, הרי זה דבר היותר עמוק. מה זה? יכול להיות, אני לא זוכר. נכון, הרי זה עוד יותר, זה עוד יותר יסודי. נכון, השנה לא נדבר על זה. בסדר, הוא התחיל לפתור את החלומות שלו עצמו. שהרי זה באמת הדבר העמוק, כאילו, בסוף, החלומות של פרעה, נו, בסדר. אז אני הייתי אומר כך, שמבחינת יוסף, החלומות של פרעה הם לחם, הם הזדמנות. זה לא העולם הפנימי שלו, אבל הם הזדמנות, הוא הבין שיש פה הזדמנות. הרי נכון שזה, גם זה אולי אמרתי בשנה שעברה, תגידו לי אם אתם זוכרים, או מישהו זוכר, שכשיוסף אומר, ואתה יראה פרעה איש נבון וחכם, הוא כאילו עושה ככה. נכון, כאילו זה בדרך, כמו שפרעה מיד אומר, נמצא כזה איש אשר רוח אלוהים, בוא מיד ממנה אותו, נכון? זאת מכל הדברים שלו די ברור. ואת יוסף מרגיש שנקרתה בפניו הזדמנות, אבל הוא מרגיש את זה, ואומר את זה בביטחון, שהוא נזכר בחלומות שלו, והוא נזכר איך בחלומות שלו, שהיה רחוק מאוד מלהבין אותם בשעתם, והם נראו לו כמו איזה ברכה של, לא יודע, איזה מין התגלות של יוהרה, גדולה, כן, וכו'. אז הוא ראה
שיש בשדה אלומות, והנה קמה אלומתי וגם ניצבה, והנה תסובן אלומותיכם, תשתחוון על אלומתי. הוא חושב, טוב, זה סתם דימויים של האחים שעובדים אותי או משהו כזה. זה לא, מה זה אומר, כאילו, הדבר הזה. כן, וזה יצבן אותם בצדק, כי ככה הוא פירש אותם כשהוא אמר אותם, אמר אותם בכזה ניגון מעצבן. כאילו, משתחווים לי, כנראה, כאילו, כן? אולי, אבל עכשיו שהוא עמד מול פרו, אחרי שהוא ישב בכלא וצרף את עצמו כנראה מחטאים הפנימיים, כן? מהמחשבות, מהמידות, כן? שהיה צריך לתקן אותה. אז הוא אומר, אני חלמתי פעם איזה חלום, החלום הזה הוא משמעותי, הוא אומר משהו. והוא מבין שנועדה לו, הוא נועד להיות האלומה בה הידיעה, כן? כן? שכל העולם יבוא להשתחוות לאלומה הזאת, כן? הוא אלומה. הוא המשביר לכל עם הארץ, נכון? זה בעצם שלו. וככה הוא פותר גם את החלום שלו. וזה הרבה יותר משמעותי. אני כבר חושב שלולי החלום שלו, יוסף לא היה יכול בעצם, כאילו, כן? זה רק בנקודה, וזה גם נקודה אולי שיכולה לעזור קצת לפתור חלומות, כלומר, חלומות ולחמים. כלומר, אני חושב שהנקודה שבה אתה יודע, אתה מבין, אתה יודע שאתה צודק, זה הנקודה שבה חלום נפגש עם לחם. אתם מבינים? כלומר, זה מה שקורה בסדר? זה מובן מה שאני אומר? כאילו, אמרתי זה בקוד. כן, אני, ככה, זה שלי, לא שלו. אבל זה, ככה אני קורא ביוסף, ככה אני קורא גם בחיים. זאת אומרת, הרבה פעמים החלומות שלנו הפנימיים, החשבות שלנו, הם נשארות סוד, אם יש בהם איזה חידה, סימן שאלה, אנחנו לא בטוחים. כנ"ל גם ההזדמנויות שנופלות בפנינו. אבל לפעמים קורה שחלום נפגש עם לחם. כלומר, שחלום פנימי וכולי נפגש עם מציאות, עם הזדמנות, עם משהו שקורה בחיים וכולי. ואז אתה יודע, כן, שזה זה, כאילו, כן? זה מה שקרה ליוסף באותו רגע. אני חושב שהמקומות האלה הם המקומות שממש אפשר, זה ננעל, כאילו, כן? אתה מבין שפה יש משהו, פה על זה צריך ללכת. נועד משהו, כן? פה יש איזה שליחות, פה יש איזה משהו איזה הצלחה שיכולה להיות, יכולה להיות בקשרים שונים. זה סיפור החלומות של יוסף, וגם החלומות שלנו. כמו שאמרנו, הכל מוצא פי השם, יחיה האדם. עד כאן פרק א', בבקשה. כן. אבל הפתרון של יוסף לא הייתה ליצור את המציאות, אלא איך להתמודד עם המציאות. זאת אומרת, פירשנו שבעצם הוא אומר לו, זה באמת יקרה עכשיו, תלוי בכלל איך תתמודד עם זה. כאילו, מה שלוח אומר, כמו שיפתור אדם, כך יקום אצלו. לא כך יקום אצלו, אלא כמו שאתה תחליט להתמודד עם זה, זה מה שיקרה. כאילו, אתה יכול להתעלם מהחלום, ואז לא תתמודד עם... כאילו, אין לנו יכולת להשפיע על המציאות בפרשנות, אלא ההתמודדות עם המציאות תושפע מאיך שאנחנו מסתכלים על החלום. יש הבדל. כי אני יכול, כאילו, לגעת ברוך על חלומות, אז היו מי שאמרו, חלום באמת יכול להטביע על משהו מעבר. והיה צד אחר שאמר, לא, חלום הוא גולמי, אפשר פשוט לאבד אותו ולהיעזר בו. כאילו, מה שיקרה לא תלוי בי. איך אני אתמודד עם מה שיקרה תלוי בי. וזה אחרת, כאילו. אז, נו. זה מה שהוא אומר? הרי יהיו שבע שנות רעב, יהיו שבע שנות צבא לפני כן, יהיו. נכון, הרי זה לא, זה החלק הזה הוא, כן, כמו שהרבה דברים יהיו, כן, יש דברים שיהיו, כן, שאין שום דרך שלא יהיו. אבל מה הפתרון של זה? כלומר, מה זה אומר, כן, הידיעה הזאת? אז זה נתון, לפרו יש פתרון אחד, יוסף יש פתרון אחר, ופרו מאמץ את הפתרון של יוסף. אז מה זה אומר שאדם הוא על כל מוצא פי השם יחיה אדם? מה הוא עושה? זה אומר שבאותה שעה הקדוש ברוך הוא דיבר עם יוסף ודיבר עם פרו. ככה יוסף ראה את זה. הוא אמר לו משהו. הוא אמר לו משהו. הוא הקשיב למה שהוא אמר לו. לא, אבל מה אדם עושה אחרת עכשיו שהוא רוצה לראות את כל השם הקורא? בסוף המציאות תקרה. איך אני אתמודד איתה? לא, אז הוא אומר, הוא יכול להיות הרבה פתאום. הוא יכול להחליט לצאת למלחמה. הוא יכול להחליט לאסוף תבואה לתוך הארמון ולתת לכל העם למות, כן? הוא יכול להתייאש סתם, יש הרבה דרכים שהוא יכול, אין שום דרך שמחייבת אותו. עכשיו, זה תלוי בתבנית הנפשית שלו, כן? וגם כאן זה תלוי כאילו בקריאה הפנימית שלו. זאת אומרת, פרעו אומר, טוב, אם האלים אומרים שזה הדטרמיניזם, כאילו, כן? שיהיה רעב, זה, אין מה לעשות, אז יהיה רעב, אין לנו מה לעשות עם זה. אבל יוסף בתבנית הפנימית שלו קורה אחרת, הוא אומר, כל מה שהשם אומר, הוא מציג לפני, אז מה נאמר כאן? אז מה נתן לנו, כן? ולכן זה מאפשר לו לקרוא את זה. עכשיו, אם לא היה חלום, נגיד שלא היה חלום, אם היה חולה, אז לא הייתה ידיעה מוקדמת, אם לא הייתה ידיעה מוקדמת, אז אי אפשר לדעת. לכן ברור שהחלום הוא לא ריק.
בחלום יש גרעין משמעותי, אבל אחרי החלום עדיין יכולים לקרות הרבה דברים. כשיעקב אבינו חולם את חלום הסולם, הרבה דברים כאילו יכולים לצאת משם, כן, זה לא מחייב, אבל משהו נאמר לו שם. זאת אומרת, זה לא ריק, זה לא כל האפשרויות בעולם. כן? זה עכשיו זה מפנה אותו, כאילו, כן, זה משהו, עכשיו הוא יכול לעשות עם זה כל מיני דברים. וכן אז עוד דרך, גם בחלומות אחרים. החלום הוא לא ריק, החלום הוא לא ניטרלי, כן? הוא לא לוח שאפשר לכתוב עליו מה שרוצים, כן? החלום מציב בפני אדם איזושהי מציאות, איזושהי הכרה, חזון, ידיעה, כן, וכולי, שהוא עכשיו יכול לפעול איתה, יכול לעשות איתה משהו. או לא, או אחרת, או... כן. לחלום, כאילו, הוא מתייחס לזה בתור משהו שמוביל אותו לעשות כמו כלי נבואי כזה, או שזה פשוט... כאילו, אנחנו יודעים להגיד על חלומות, זה הרבה פעמים עיכול של הדברים כמו בתת מודע שלנו, כל מיני חוויות שלנו, דברים שעברנו במהלך היום או חיים. ואז יכול להיות שמימוש החלום, זה לא באמת, יש לו משהו נבואי, כאילו, באמת, ככה צריך לפעול בעולם, וזה חזון, פשוט. או שזה פשוט מימוש חלום, זה מימוש של פתירת דברים פסיכולוגיים בי, זה להקל ובאמת ליישם את הטיפולים, כי זה יכול כאילו... לדידי, אני אמרתי את זה גם בזה, לדידי זה, גם את זה צריך לעשות וגם את זה צריך לעשות, כלומר, אני לא, אני חושב שזה נכון ושזה נכון. שאת מה שאומר כאן, הוא בוודאי יודע גם אומר את זה בפרשת וישב, בעריכות גדולה לגבי החלומות, העולם הפנימי של האדם הוא בעיקרו העולם הפנימי של האדם, העולם שלנו. אבל הוא אומר הרבה דברים, זה לא אומר שהוא לא אומר כלום. כן, זאת אומרת, הוא חשוב, הוא מאוד חשוב. כמו שאמרתי גם ביום שלישי, ואוי לו לאדם שלא מקשיב לעולם הפנימי שלו, ולא מנסה לתת לו פשר. צריך לתת פשר לעולם הפנימי שלנו, לא רק לחלומות של הלילה, גם לחלומות של היום, גם למחשבות שלנו. כן? זאת אומרת, הנפש שלנו היא ספר שצריך ללמוד לקרוא אותו, ולתת לו פשר. לא להתעלם מהמחשבות שלנו, ומהפנטזיות שלנו, משאלות הלב שלנו, כן? ומהחלומות ממש שלנו, וכולי, כן? אלא לקרוא אותם, ללמוד מה, איך הנפש מדברת איתנו. כשהנפש מגלה את עצמה, כי הנשמה של האדם מגלה את עצמה לך, והיא מגלה את עצמה הרבה פעמים באופן לגמרי ספונטני, כלומר, לא בגלל שביקשת ממנה, היא פשוט הופיעה בפניך, כן? איזה הברקה, או איזה חלום, או איזה מחשבה, או כן, לא משנה, כשאת, בכל הדרכים שהיא מופיעה. אתה צריך להקשיב לזה ולקרוא את זה. וזה זה עצמו הכוחות שמניעים. עכשיו, לפעמים, לעתים נדירות, כן? לא דבר רגיל, זה גם מופיע כאיזו ידיעה ספציפית לגבי העתיד, מה שאנחנו קוראים נבואה. זה לא רוב החלומות שלנו. אבל ברור שיכול להיות אפילו שאף אחד מהחלומות שלנו עד היום לא היה כזה. צעיר, אני לא אומר שזה... ברור, זה ברור שזה לא כך. אבל זה לא אומר שזה לא משמעותי. כן? זה מאוד מאוד משמעותי. ואדם לומד. עכשיו, חוץ מזה יש, אמרנו את הלחם, את המציאות, את מה שקורה. אולי שגם זה מבקש קריאה. בסדר? זה שני הדברים. אני לא אומר שהחלומות שלנו צריכים להיקרא כסיפור העתיד, כאילו הספציפי שלנו. זה לא... אין לי הצעה איך לקרוא את זה ככה. לפעמים, נו, כמו שהרב מאיר סיפר, נכון, שבוע שעבר על השלג, כן? נכון, זה סיפור חריף. זה מה שנקרא סיפור לא חסידי אמיתי. נכון, זאת אומרת, כאילו, עם כל הלא חסידיות שבו. נכון, כאילו, עד הסוף, רדיקלי. סיפור לא חסידי רדיקלי. אפשר לקרוא לו. כלומר, בכלל לא אכפת לי. יש על דרך זה, אתם זוכרים את ה... לא, אני אעזוב את זה. אני רוצה ללמוד עוד תורה אחת, פשוט היא חשובה. היא מאוד יפה, חבל שנפספס אותה. והנה עומד על היאור, לא נראה לי שלא נספיק יותר מזה, אז ניקח שתיים. מה שעכשיו שבע כבר היה, נכון, היה צלצול. נראה את זה, אני מדלג על הבאים מקשת עדיים ימים, תראו לבד, חשבתי ללמוד את זה. טוב, אני רוצה לראות, והנה עומד על היאור. ופרעו חולם, והנה עומד על היאור. הסיטואציה שפרעו עומד על היאור, המראה הזה, כמו שאנחנו יודעים, מראה בעל משמעות דתית. נכון? כי היאור היה אלוהי מצרים, כן, ולכן, היאור, הנילוס, כן, ולכן, כשפרעו רואה את עצמו עומד על היאור, זה, יש שם איזו סימבוליזציה דתית, כן, זאת אומרת, צריך לקרוא את זה, תכף נראה שזה מה שהוא עושה ממש, צריך לקרוא את זה קריאה יונגיאנית, מה שנקראת, אז אתה יודע, יונג, קראת קצת? לא, עוד לא, אז בשרת השם, השם אחרי שסיים את השעה, אז תקרא יונג, אתה תקרא הרפורטר, אתה תקרא יונג, כל אחד צריך לתת לכם כל אחד חומר קריאה. כן, יונג היה גודל בפסיכולוגיה, היה לו, הוא היה המטאפיזיקאי של הפסיכולוגים, כן, אפשר לומר. היה תלמיד של פרויד, פרויד היה מאוד בתוך הנפש, כן, הוא חשב הכל זה בתסבוכות ותסביכים של האדם עם עצמו, עם ההורים שלו, כן, זה אדיפוס,
קליאופטרה וכן הלאה, כל הצביחים הפנימיים, כן, צחוק אמרתי, כן, של האדם, של האדם בעצמו, לא כשדל איזה כינויים, כן, קראת זה כאילו לפי המיתולוגיה, אבל, אבל זה הכוונה שצביחים פנימיים של האדם, יחסים עם ההורים, צביחים מינים, צביחי אגו וכן הלאה וכן הלאה, זה, זה כמובן שהוא, שהרבה דברים אמיתיים, לא אומר את זה בזלזול, אבל הוא היה מאוד מאוד מרוכז, כאילו, מה שקורה בתוך האדם, התהליכים הפנימיים שלו. יונג כאילו פתח את הנפש לממדים הגדולים של ההוויה, של התרבות, סמלים הגדולים של המציאות, הוא ניסה להבין מה שבעצם כשאנחנו חולמים, אנחנו, או שאומרים לחוויות, זה לא רק החוויות הפנימיות שלנו, אנחנו חולמים גם עם כל התרבות, עם ארכיטיפים כלליים, כן? ואנחנו חושבים דרך ארכיטיפים כלליים. אנחנו צריכים לנתח את העולם הפנימי שלנו לא רק דרך הביוגרפיה, כן? או הנסתרת, או הגלויה, התת מודע והמודע, אלא גם דרך התרבות כולה. כן, שצריך לזה אנתרופולוגיה, צריך לזה מטאפיזיקה, לא מספיק בסדר, זה באופן כללי ההבדל בין יונג לפרויד. אם גיריתי אתכם לקרוא את יונג עכשיו, אז קארל גוסטב יונג, K-J או K-G, נדעתי, K-G, כן. אבל קודם תשעס. אמרתי, יש סדר, קודם, זה אחרי זה זה. אבל צריך לזכור שיש ספרים חשובים. איפה היינו? אז יש, זה סמל דתי, והנה עומד על היור, זה סמל דתי. מה הוא אומר? מה אומר הסמל הזה? הוא אומר פה משהו, אני חושב ככה, אם אני מבין אותו נכון, אני חושב שהוא אומר משהו מאוד עמוק, כדרכו, זה הפוך על הפוך, כאילו, זה כזה סלטה, כאילו, בתוך הדרשה, כמה פעמים הדבר הזה קורה. בואו נראה, נלך איתו. אני אומר מראש, הקריאה שלו במדרש היא קריאה מסופקת, אני לא בטוח אם זו כוונת המדרש, אני קצת עיינתי לפני כן, יש לו מדרשים גרסאות שונות לגבי המדרש הזה, ויכול להיות שהוא בנה על גרסה אחת, ולא על גרסה אחת, יש מקומות שנראה לא כדבריו בפירוש. אבל נלך עם הפירוש שלו, בסדר? יש בזה, יכול להיות שהוא בנה על אחת הגרסאות שכן כותר קרובה למה שהוא אומר. בסדר, אז נלך עם זה, נסביר את זה כזה, בלי להיכנס לפירוש המדרש הטקסטואלי. טוב. הנה עומד על היור, איתה במדרש, אמר פרעו, מי מתקיים על מי? אני על אלוהי, או אלוהי עליי? שאלת השאלות. כן, היחס בין אלוהים לאדם. מי מתקיים על מי? עכשיו, ביצר מבין, מתקיים זה עומד על. כלומר, אפשר להגיד בלשון אחרת, למי יש עליונות? מי ראשון? כן? ביחס בין אלוקים לאדם. כן, אם האדם עומד על אלוקים, כלומר שהוא ראשוני, והאלוקים מופיע שני, או להפך, אלוהים עומד על האדם. פרשת שבוע. פני השם ניצב עליו, הפוך. כן, הוא עומד על היאור. אצל יעקב אבינו, הנה השם ניצב עליו. שים לב ל... כן, קריאה הפוכה. היאור זה אלוהות שלו, להבדיל, אבל אחת היחס בין אלוהים לאדם. עכשיו הוא מפרש כך. אמר לו, אתה על אלוהיך, זה המדרש עדיין. שנאמר, והנה עומד על היאור. כלומר, אתה על אלוהיך, שאתה עומד על האלוהים שלך. על היאור, כלומר, אתה עליון עליו. כן, אתה ראשון לו. ככה מפרש. העניין בזה, כי פרעה רצה לדעת אחרי ראותו, כי כל אשר יחפוץ יצליח, רצה לעמוד על התבוננות הדבר, שורש הדבר, הפנימיות שלו. אם אלוהיו ויראתו מושלים עליו, ולא יבוא למחשבתו שום דבר, רק מה שאלוהיו ישלח לו, לפיכך יצליח, או תחילה יבוא למחשבתו ולרצונו לעשות, ואחר כך אלוהיו וכוחו עוזרים לו להצליח. כן? ניסוח כאילו בסיסי של אולי אחת השאלות או התיאות הדתיות הראשוניות ביותר. כלומר, קודם כל, הקדוש ברוך הוא רוצה, או במונחים של עבודה זרה, כן, האלוהות שלו, האלוהים שלו רוצה, כן, עבודה זרה, כן? ואז ממילא אדם רוצה מה שאלוהים רוצה, ואז כשהוא רוצה זה מצליח לא כי הוא רוצה, אלא כי אלוהים רוצה. כן? אז הוא רוצה מה שאלוהים רוצה, וזה יוצא בגלל שאלוהים רוצה, לא בגלל שהוא רוצה. זאת אומרת, לא שאלוהים עושה את רצונו, אלא הוא עושה רצונו של אלוהים, בין אם הוא יודע, בין אם הוא לא יודע. כן? האדם הוא ככלי ביד האלוקים, כן? להצליח את רצונו וכו'. רק שהוא לא יודע, הוא לא שם לב לזה, אבל בעצם בגלל זה זה מצליח. אני מצליח בגלל שאני כלי בידיו של האלוהים. כן? זה האפשרות הראשונה. האפשרות השנייה היא להפך. אני רוצה מה שאני רוצה. יש לי פנטזיות, יש לי משלות לב, יש לי חשק, יש לי תאווה, יש לי רצון. לא משנה. וכיוון שאני עומד על היאור, כלומר,
אדם הוא ראשון, האלוהים עושה את רצוני. כן? שפה אנחנו באמת יכולים לשמוע את הצליל של העבודה זרה, כלומר, כן? הדת בשירות האדם בעצם, כן? זה מה שמאפיין את המגיה באופן כללי, כאילו שימוש בכוחות אלוהים וכו'. אבל הוא אומר את זה באופן יסודי יותר, רוצה תכף למשוך את זה גם אל הקדושה, אל העולם שלנו, כן? לנסות להבין מה זה אומר, כן? כי התורה מתארת את התיאור הזה. אז פרעו, כאילו אומר, למה פרעו חלם חלום כזה? אומר, כי פרעו כל הזמן היה עסוק בשאלה, מי מושל על מי, כן? זה נגיד, הפנטזיה של הגדלות, כאילו, כן? ההיבריס של האדם, שרוצה, האם אני, כן, היוונים התעסקו עם זה המון, כן? אנחנו יש מושלים על האלים, והעולים עושים את רצוננו, או אנחנו עושים את רצון האלים, כאילו, מה נכון, כאילו, כן? הרבה במיתוס על השאלה הזאת. אז בעצם איש ביצר אומר, אני לא חושב שהוא קרא מיתולוגיה היוונית, לא נראה לי שזה היה חלק מהספרייה שלו. אין לנו שום הוכחה, ולא סביר גם שאי שם במזרח פולין הגיע איזה ספר עם מיתולוגיה היוונית, אבל השאלה הדתית היסודית בהחלט העסיקה אותו. כאילו, מי מושל על מי? כן, מה ראשוני? עכשיו, זו שאלה שנשאלת בתוך עולם של אמונה, אבל בעיני האיש ביצר היא שאלה אפילו יותר חשובה מהתאיזם או אמונה. כי אם האדם חושב שהוא מושל על אלוהים, כאילו זה כאילו, בסדר, אז מה קודם? כאילו, מה... האם אדם מסתובב סביב אלוהים, אלוהים מסתובב סביב האדם? אפשר לשאול את השאלה בצורה הזאת. אז ככה פרעה, ולכן הוא חולם חלום כזה, זה באה התמונה הזאת. טוב, עכשיו הוא אומר כך, ואמר לו, אתה על אלוהיך, היינו תחילה יבוא למחשבתך, ואחר כך הכוח המושל עליו יוכרח לעוזריך. באמת אתה מושל. כן? זה המצב, וכאילו הוא מתאר את האדם הכללי, כן, הלא ישראלי, שגם התודעה הדתית שלו לא משנה את התודעה הבסיסית שלו. הוא מושל, הוא עושה מה שהוא רוצה, כן? זאת אומרת, גם האדם הפגני, למרות שהוא האמין באלוהים, כן, בכל מיני צורות של אלוהים, בסוף, עכשיו שהוא רוצה, והאלוהים יעזור לו, תפעיל אותו, כן. האדם המודרני מאמין בדיוק אותו דבר, רק לא צריך את אלוהים, במקום אלוהים יש מדע. בסדר, או טכנולוגיה, או לא משנה. אבל בעצם אותו דבר, זה לא משנה. הוא, האדם הכללי, כן, וכולי, הפעיל, אני יודע, עשה כל מיני ריטואלים דתיים, תקסים וכולי, כדי שהכוחות האלוהים יעזרו לו. ואחר כך הוא עשה כל מיני תקסים דתיים כדי שישו יעזור לו. ואחר כך הוא ויתר גם עליו. ויש לו כוחות מדעיים, והוא עושה כל מיני חשמל וכאלה, כן? כדי, וכן הלאה וכן הלאה. מפעיל כוחות כימיים ופיזיקליים כדי שהם יעזרו לו. בעצם זה לא השתנה, זה רק שינה צורה. זאת אומרת, התודעה של האדם במרכז, ושהאדם מושל, האדם רוצה, האדם חושק, והעולם פועל עבורו, או האלוהים פועל עבורו, היא ראשונית. אבל בישראל לא כן. ישראל אינו כן, כי ישראל למרכבה לשכינה, וכפי רצונו יתברך, כן התנהגו. טוב, אם זה מסתיים כאן, אז זה היה ממש פשוט, כן? זה החלק הפשוט, אומר, עם ישראל עושה רצון השם, כן? כאן אנחנו שואלים מה השם רוצה, לפי זה אנחנו פועלים, ולכן אם חפץ האדם בידו מצליח, זה מפני שהוא עושה את רצון השם, ולא כי השם עושה את רצונו, כן? זאת אומרת, זה היחס, אנחנו עושים את רצון השם, ועד השם מסייע, השם מסייע, בידי עושה רצונו, כן? כמו שצריך בחז"ל ובתורה בהרבה מקומות. לכן האדם אומר, אני שואל, מה, אני רוצה שהרצון שלי, כמו שחזל אמרו, עשה רצונך כרצונו, עשה רצונו כרצונך. נוער, שחושבים שזה שיר של ישי ריבו, יש לו באחד השירים, זאת רצוני, זה וזה. נכון. בחור נחמד, אמרתי לכם, לא שאני, נכון. נו, סיפרתי לכם עליו, לא נכון? זה קטעים, זה קטעים. כמה אני צוחק. כמו זה, אתה עכשיו מדבר כמו ילדים שלי פה, די, סיפרת את זה כבר סיפורים. שמענו כבר את הסיפור הזה. אז אתה יודע, בבית זה הולך, כאילו שמישהו מאיתנו, זאת אומרת, אמא או אבא, פתאום נזכרה וזה יהיה באור, אז אני מגיע ל-17 א', תמשיכו. יש רשימות. נו, אז איפה היינו? עשה, חזל, עשה רצונך כרצונו. עשה רצונו כרצונך, זאת אומרת, זה מתחיל בזה שאדם עושה רצונו כרצון השם, ההפך, הגמור. הנה השם ניצב עליו.
אמר לו, זה רצוני, תעשה רצוני, כאילו, כן, זה היסוד. אז עד כאן זה פשוט, אבל עכשיו זה מתאפל, עכשיו הסלטה, כאילו, כן, שהיא אופיינית, אבל נבין את העומק שלה. כלומר, יש לנו תיאור של האדם הכללי, שגם אם הוא דתי, הוא מושל באלוהיו. יש לו תיאור של היהודי, שרפך, שאלוקים מושל עליו, עושה רצונו של הקדוש ברוך הוא. וזאת הדתיות הפשוטה, בוודאי שכך אנחנו חושבים, אין ספק. עכשיו נראה, רק לעתיד, כשיגיעו לתכלית השלמות, אז נאמר ותגזור עומר ויקם לך. כלומר, שפסוק באיוב שמובא בעניין צדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, אומר, האיש ביצר לעתיד לבוא, זה אפשר ליאמר בכל אדם. אדם רוצה משהו, והקדוש ברוך הוא עושה את רצונו, כמו גוי, כמו פרעו. אז בעזרת השם, לעתיד לבוא, נהיה כמו גויים. איזה יופי. כמו פרעו. אז תראו איזה, כל הדרך אנחנו הולכים, פרעו כבר היה שם לפני 40 שנה. מיותר, לא? נכון, זה מוזר. כן, אז עכשיו, זה באמת הנקודה, שצריך להבין את זה מתוך כל תורתו, אבל עכשיו, בסדר, יש כבר כמה דברים שלמדנו, ועוד נלמד בהמשך, אבל עכשיו נבין את הגרעין של אהרון. מה הוא אומר? עכשיו הוא אומר, נו, איך אפשר להבין את זה? הוא מבין שיש פה בעיה, כן? אז זה נראה. רק לעתיד שיגל רשת למות, אז נאמר, ותגזור, יקם לך. כמו אברהם אבינו עליו השלום, אחר ניסיון עשירי, ויצחק ויעקב כשנשלמו עליהם, נאמר, אז תתענג על השם. כאילו זה העל, כאילו, כמו ניצב על עומד על היאור, כן? על השם. ככה מפרש. כלומר, אז אדם רוצה להתענג, והקדוש ברוך הוא עושה את רצונו. אבל זה אחרי שנצרפים בעשרה ניסיונות, משלמו, שאדם מתקן את עצמו לגמרי, אפשר להגיד את זה. עכשיו הוא אומר ככה, ויצחק ויעקב שישלם, זה קראתי, וזה נרמז בגמרא, מהלך בדרך ואינו יודע מתי שבת, רבונה אמר, רבוני שם, אחד, חייא ברב אמר, זו מחלוקת שנלמד אותה להלן, בפרק הגדול. חייא ברב אומר, ושמר יום אחד בני שבת, דברים מפורסמים, כי ששת ימי מעשה הם השתדלות האדם. ושבת היינו עשיית מהשם יתברך, כן? ששת ימי מעשה זה מה שאנחנו עושים. אז אומר האיש ביצר בעצם מה השאלה? השאלה מה קודם? איפה מתחילים? אם מתחילים מששת ימי מעשה, קודם כל אדם אומר, אני רוצה לחיות, אני רוצה חיים טובים, אני רוצה כסף, אני רוצה בריכה, אני רוצה וילה פעם היו אומרים בסביון, לא, זה כבר לא, לא משנה. כן? נשמח גם לזה. עדיין, אתה הולך לזה גם עכשיו. כן, אני רוצה זה, אני רוצה מכונית יפה, אני רוצה משכורת גדולה, אני רוצה אישה נאה, אני רוצה כלים נאים, אני רוצה דירה נאה, אני רוצה וכולי וחושש לי. ואז מגיע שבת והקדוש ברוך הוא נותן לו את זה. כן, זה העונג. זה שש ימים עשי שאחרים באים שבת. כלומר, בשבת הוא מכיר שהוא צריך סייעתא דשמיא בשביל זה. אבל בסוף רצונותיו הם אלה שמופיעים במציאות. זה שיטה אחת. שיטה שנייה של רב הונא, אומר, לא הפוך. קודם כל אדם צריך שיהיה לו שבת. הגרעין של הנפשי, הגרעין המהותי של אדם זה שבת. כלומר, ביטול רצונותינו להשם. לא תעשה כל מלאכה. כלומר, הביטול של אדם לפני השם. ואם אדם מבטל רצונותיו לפני השם, אז השישה ימים מצליחים, כי הם הופעה של הביטול של הרצון שלי לפני השם. הפוך הסדר, כן? אז השאלה איך מתחילים. אתם יודעים שבסדר הבריאה, זה גם כנראה סיבה למחלוקת, האדם נולד לשבת, הוא לא נולד ליום ראשון. כן, היום הראשון בחיי האדם הוא שבת. כן? אז השאלה למה אומרים הפוך, בסדר, אבל הגמרא דנה בזה, נדבר על זה. אבל בכל אופן אומר, כאילו, הנה יש כאן שתי תפיסות כאילו, שמייצגות מה שאמרנו עכשיו. רב הונא מדבר, הנה עכשיו, רב הונא מדבר באדם שנשלם בכל. רב הונא אומר ששישה ימים ואחרי זה יום אחד. כן? זאת אומרת, רב הונא מדבר באדם שנשלם בכל, שליבו נמשך הרצון השם יתברך, אז מותר לו לעשות השתדלות, ואחר כך יבקש מהשם יתברך שיגמור בעדו. אבל בעוד שאין האדם משלמות, אז צריך לקבל מלכות שמיים קודם כל מעשה. ואם יסכים לו השם יתברך, אז יעשה, וכאן הוא מציע את הפתרון. וזה יסודי, כי עכשיו אני חוזר על מה שאמרתי, שבעצם אנחנו שואפים למקום הכי גבוה, שזה פרעו היה שם. כן, כל גוי עובד עבודה זרה היום במקום הזה, רק מה? כשזה הגויים, כאילו, הפרוש עובד עבודה זרה, או אולי האדם, כאילו, הלא בשל, הלא מתוקן, כשהוא שם את רצונו לפני רצון השם, אז זה קלקול אחד גדול, זה לא אמונה באמת, כן? זה לקחת את כל הכוחות העולמיים ולהפוך אותם משרתים של רצונותיו הנמוכים של האדם, הלא מבוררים, הסתמיים, הקליפתיים של האדם, ולכן זה רע. וכדי שאדם יתקן את עצמו, אדם צריך לכפוף את עצמו לרצון השם, כלומר, לשים את שבת במרכז, לראות ששבת היא הכל, כן וכו', ומשם לצאת למקום, מה זה לשים שבת במרכז? כלומר, לבטל את רצונותיו להשם, לנסות לכוון לרצון השם, להיות שליח של השם וכו', שזו משמעותה של הדתיות, כן, זה מה שעם ישראל מלמד, אבינו מלמד, כן, מוכן לעקוד את יצחק בשביל רצון השם. אבל באמת בעומק, כשאדם עושה את זה, כלומר, כשאדם חי בתוך התודעה הדתית, הוא עדיין חי בתודעה של בינתיים.
כי בשביל מה נתן הקדוש ברוך הוא לאדם רצונות ומשאלות לב וכוחות חיים ותאוות וכולי, כדי שהוא יבטל אותם ורק יחיה לפי רצון השם? בשביל מה יש את כל זה? נכון, סורד, ברור שיש כאן בעיה, ברור שה... זה, אגב, אתה יודע מה זה קשור למה שנבאת לי עכשיו, עכשיו אני חושב. נכון, אתה יודע, אתה מבין, אתה רואה שזה קשור? שמה באמת, תגידו, אתה יכול לראות בדיוק את התזה הזאת, הוא לא הכיר אותו. לא, הוא מת לפניו, לא, לא הכיר אותו. אבל אתה יכול לראות את ה... הוא אחד המבטים הכי משמעותיים של, ה... של התודעה הזאת, כן? ומזה, מה זה? 25 דקות. טוב. אז אני שתי דקות, אני לא, אז אני סגור סוגריים. אבל צריך לחשוב על זה. ו... אז איביצר אומר, באמת, המקום הכי עמוק, זה המקום שבו אדם חי, הוא פשוט רוצה, הוא רוצה באופן טבעי, או יש לו כוחות חיים, הנפש שלו רוצה, הרוח שלו רוצה, וגם הגוף שלו רוצה, וזה מצליח. בלי התיווך, כאילו, בלי שהוא חושב על רצון השם. אבל בשביל זה צריך להיות אדם שלם. בשביל זה צריך, כמו שאומר, להיות מצורפים בעשרה ניסיונות של אברהם אבינו. כלומר, אחרי שאני מוכן למסור את הכל, אחרי שאני, כאילו, שהאדם מנקה את עצמו מאגו, מתאהבות וכולי, כשהוא מגיע להרמוניה פנימית, כשנפש, רוח ונשמה שלו מחוברים, כן, הניגון, נפש, גוף, נשמה, כן, שלו מחוברים לגמרי, ורוחו ונשמתו מהירים בגופו, ויש אחדות והרמוניה שלמה, והוא מצרף את מידותיו וכולי, אז באמת הוא רוצה, והקדוש ברוך הוא עושה את רצונו, זה ותגזור אומר ויקם לך. אחרית הימים זה לא רק איזה ג'סטה שהקדוש ברוך הוא יעשה וכולי, אחרית הימים זה אדם שלם, זה אדם שעבר את התהליך. בינתיים, כל זמן שאדם לא מתוקן, אז אדם צריך לכוון את רצונו לרצון השם, כלומר לצאת החוצה מרצונו. אבל זה לא האידיאל האנושי. אנחנו רוצים להתקרב למקום שבו נוכל לחיות את החיים מתוך רצייה פשוטה, שהיא לא פונה כלפי חוץ, שהיא. אני פשוט רוצה, כן? אני רוצה, אני שואף. ואצל אדם מתוקן, הרצונות והשאיפות שלו הם בעצמם, בלי שהוא מתכוון לרצון חיצוני, מביאות לידי ביטוי את היותו נברא, את האלוקות שבו וכולי. ואז זה חי, זה טבעי, זה לא צריך לעבור דרך משהו חיצוני. ואז... התמונה הפרעונית הזאת, הנה עומד על היאור, פתאום יכולה להפוך להיות ממשית. היא מתחברת לצדיק שגוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. אבל הרבה תיקון צריך האדם כדי להגיע למקום הזה. עכשיו, ההיפוך, הסלטה הזאת שהוא עושה, רוצה לומר ש... עכשיו, למה אתה חושב זה משמעותי? כי האנתרופולוגיה, הבריאה אומרת, רגע, למה אדם נברא ככה, עם כאלה רצונות עזים, כאלה חיים עזים וכו'. זאת אומרת, באינטואיציה... הפגנית, כן, או האנושית הכללית, האוניברסלית, שעם העוצמות שלה, עם כוחות שלה, יש בסוף איזה עומק, יש בה משהו אמיתי פשוט, כאילו שאדם רוצה לחיות את החיים שלו עד הסוף, רק שהוא לא מבורר, כשאדם לא מבורר, זה מביא אנדרלמוסיה ונזק והשחתה לעולם, כשנעשה בצורה הזאת. אבל תכלית הדעת היא לא להוציא את האדם מעצמו, אלא היא שיהיה אדם שלם שיוכל לחזור על הרצון שלו, ולחיים הפנימיים שלו בכל הכוח. בסדר, זה... מה שאני חושב שזה מה שכתוב בתורה הזאת, כן? שזה דבר גדול, כאילו, נאמר כאן דבר מאוד משמעותי. באמת נגמר הזמן, אבל אני יכול שאנחנו עוד נחזור מכיוונים אחרים, כאילו, להתעסק. יש לחשוב על זה, זה תורה שצריך לחשוב עליה. טוב. וזה מה שהרב שלו הסביר הבוקר מהרמב"ן על...